החמצת ההזדמנות של פסח. לפי דעת רבי יהושע, העולם נברא בפסח, בניסן. אנחנו גם כן נהגנו כך לפני שנתיים, בברכת החמה, 28 שנה לסיבוב השמש, מחזור השמש בשלמותו, לפי ניסן, ולא לפי תשרי, כי גיבור רבי יהושע עשינו את זה. וגם אנחנו רואים שהבריאה כולה צומחת, פורחת באביב, התחדשות, ואנחנו אפילו שומרים את הברכה של שלא חיסר בעולמו כלום לניסן, חופי שהפריחה כבר מתחילה בארץ ישראל ואחרי ט"ו בשבט, בעיקר באדר. אנחנו משאירים את הברכה לניסן כדי להרגיש את העניין הזה של הפריחה. גם תחיית המתים לעתיד לבוא יהיה בניסן. אבל בואו נבדוק את ענייני הניסן ונראה שאנחנו החמצנו כמה פעמים את העניין של פסח. אחד זה היה אפילו ביציאת מצרים, לא רק בקריאת ים סוף, שאז היה העניין הזה שוימרו בים, שבים, כמו שאמרו חז"ל שעשר ניסיונות ניסו אבותינו במציאתם מצרים במדבר, אבל אנחנו נראה כאן יותר מזה, שגם ביציאת מצרים כתוב וחמושים עלו בני ישראל ממצרים, חמושים זה רק חמישית, 20% יצאו, 80% נשארו, מתו בימי החושך, לא יצאו ממצרים. זה החמצה ראשונה. החמצה שנייה מפורשת, אמנם אצל גדעון לא ברור שהייתה החמצה ממשית, גם כן היה נס גדול, ניצח את מדיין בפסח, אבל בניו, בנו יותר נכון, אבימלך הרג את כל האחים והיה שם חמור מאוד במצב הרוחני של עם ישראל, מה שאבימלך עשה, ורישום עליו בשכם. אבל זה לא מפורש שזה היה החמצה. רק כפשוטו שם, כתוב שם שהוא עשה גדעון, ביקש באמת לעשות תרומה, שיתנו לו את הנזם, כל אחד עשה מזה אפוד, וזה היה למכשול אחר כך, שהעבודה זרה, זה הפך להיות. אבל מפורש כתוב על הנס שקרה בפסח עם אובדן צבאו של הסנחריב. סנחריב הקיף את ירושלים במצור ובמוצא. והנה בלילה בא מלאך, כולם גברים מתים, חוץ מפחות ממניין עם סנחריב עצמו שחזר לארצו. אומרים חז"ל, ביקש הקדוש ברוך הוא לעשות את חזקיהו מלך משיח, כי בזמנו הוא נעץ חרב בבית המדרש ואמר, מי שלא עוסק בתורה הוא ייענש. הוא נתן שמן בבית המדרשות שילמדו גם בלילות, ובדקו מגבת אדם ויפרס, לא היה לו איש ולא אישה, לא ילד ולא ילדה, שלא היו בקים אפילו בדיני טומאה וטהרה שהם הכי קשה ללמוד אותם. רגעים והעלות הם סמל של תמיד של ההלכות הקשות, והנה גם את זה הם ידעו. ורצה הקדוש ברוך הוא לעשות אותו מלך המשיח, אבל לא אמר שירה. לא הבין את המשמעות האמיתית של הדברים, בכל היקפה של הדברים, אז לכן הוא לא זכה שזה יהפך להיות זמן תיקון, זמן גאולה. החמצנו, שוב פעם. גם כן בפסח של נפילת בבל, אחרי זה בא כורש שכבש את בבל והכריז את ההכרזה המפורסמת שלו שיכולים לעלות לארץ ישראל, הוא נותן רשות לעלות לארץ ישראל לבנות את בית המקדש ומעטים עלו, וחז"ל אומרים, על מה שאנחנו אומרים בשירת הים, עד יעבור עמך השם, עד יעבור עמך כניתה. אבל זה נאמר על שני הביאות שחזרנו, אחד היה ממצרים והשנייה מבבל, ראויים היו ישראל שיעשה להם נס כמו שנעשה בביאה הראשונה, אלא שגרם החטא. מהו החטא? הכוזר אומר במפורש שלא עלו כולם, רק קצת מאוד עלו עם איזו בבל. זאת הייתה החמצה, ולכן הגמרא במסכת יומא מספרת בדף ט' שריש לקיש כשפגש אחד מגדולי בבל שבא, אמר אני שונא אתכם, למה שונא אתכם? אמר לו, למה לא עליתם? וגם במדרש כתוב שכשהיו בבלים באים לארץ ישראל והיו מתנכלים להם, כן, טענו להם, למה אתם לא עליתם בזמן של הכרזת כורש, ולא רק בזמן של הכרזת כורש. היה עוד פעם נס בפסח, זה היה פליאתו של המן. ואז אחרי זה עזרא עולה לארץ, וגם כן רק איזה כמה עשרות אלפים באים איתו, ותו לא. זאת גם כן הייתה החמצה. גם הייתה החמצה, לדעתי, בתש"ח. תש"ח, לפי המקובלים, זה זמן היה מסוגל מאוד לגאולה. ואף אהרון בריסק אמר מה שקרה באותה העת, שעם ישראל היה חיוך אלוקי שהוחמץ.
וגם היה שם פסח. מה היה פסח? הכרזת המדינה על ידי אומות העולם היה בשבוע לפני חנוכה. אבל לאחר מכן הערבים תקפו והיה להם הצלחות. ארצות הברית, שהיא תמכה בהתחלה בארץ ישראל ליהודים, התחילה לסגת בעל. אמרו לה גנרלים לנשיא טרומן, תדע לך, אתה מאמר על כלב אבות, שהרי אין שום סיכוי שהיהודים ימשיכו להחזיק בארץ, בגלל שהערבים תקפו עם כל הצבא החזק שלהם, שעמדו למחוק את כל ארץ ישראל, את כל המדינה הזאת. אבל כשראו בפסח, ששוחררו כמה ערים מעורבות, כמעט כל הערים המעורבות שהיו בארץ, זה היה, עד כמה שאני זוכר, זה חמישה ערים היו. אחד מהם זה היה יפו תל אביב, בפסח שוחררה יפו, פסח שוחרר חיפה, ולקראת פסח, י"א ניסן, שוחררה טבריה. צפת, העיר הרביעית שהייתה מעורבת, שוחררה רק באייר, אבל עצם הדבר, שהשינוי הגדול הזה של לטובת היהודים, שינה את כל המציאות הזאת של שינה את המציאות של אנחנו לא מפסידים אלא יש לנו סיכוי להחזיק מעמד ואז זה שינה את הכל. גם כן נחמץ את ההזדמנות. למה? תו של חד זה המילה אדם. המילה אדם אומרים המקובלים שאלה שלושת זמנים הגלגולים של אדם הראשון. א' זה אדם, ד' זה דוד, מ' זה משיח. אדם הראשון עבר שני גלגולים וצריך לעבור בגלגול השלישי משיח. בין האדם הראשון עד דוד המלך חלפו 2854 שנים. אם נחבר עוד פעם 2854 נקבל 5708, זה התשח. זה היה זמן שגם כן יכולנו להביא גאולה לעולם אם היינו מבינים את המשמעות ההיסטורית וזוכים לקבל את המשמעות האמיתית של, של הקדוש ברוך הוא, מה שרצה לתת לנו, אנחנו זכינו ולא היינו עושים רק מדינה, אלא היינו עושים באמת הכנות לקראת המשיח, יכולנו להביא את המשיח. אני חושב שאולי יש עוד החמצה, זו הייתה החמצה לפני כ-10 שנים. אחרי הפיגוע בליל הסדר במלון פארק היה מבצע חומת מגן. חומת מגן כתוב בספר ישעיהו, אבל הטורי מביא את זה שזה קשור לאחרית הימים, בקרת שמו, בקרת חומות ישועה, אז באותו פסוק כתוב, ולא ישמע עוד חמאס בארצך, היה אפשר לחסל את כל הכוח של הפלסטינאים את החמאס, וגם אז לא זכינו, לא היינו רואים לכך, לכן אני חושב שעכשיו, בשנה הזאת, כשסוריה בוערת, אנחנו לא יודעים מה שהדברים מתגלגלים שם, אבל יכול להיות שהתגלגלו דברים גדולים מאוד, אז תלוי בנו. אם אנחנו נקבל על עצמנו להיות ראויים לגאולה, שנקבל על עצמנו את עול מלכות שמיים, להשפיע על עצמנו, לחזור בתשובה, להיות ראויים לגאולה ולהשפיע על העולם כולו, אז ודאי שיכולה להיות ההזדמנות הזאת, כמו שאנחנו רואים שכל ארצות ערב למעשה נמצאים תחת לחץ, יש שם מהפכות, מהומות, וכל זה, ואז אמרנו, כמו שמלחמת העולם השנייה עשה את הנצרות, ועכשיו המלחמות הפנימיות בארצות ערב עושות את, את האסלאם הערבי, וזה מצטרף למה שגם מפלגת העבודה פורקה, כל אותם דברים שליליים אחרי הקומוניזם ואחרי כל הנצרות ועכשיו האסלאם בבעיה, כל אלה מראים שהקדוש ברוך הוא מנקה את הארץ, כלומר, האסונות שקרו במקומות המלוכלכים בעולם, כמו בבלי, יפן, והייתי בכל מיני מקומות, או ניו אורלינס, מקומות מקולקלים בהתנהגות מוסרית וגם אלילית. הקדוש ברוך הוא שמע, מנקה את הכי את הקרקע לקראת משיח. אסור לנו להפסיד את ההזדמנות, צריך להבין את המשמעות של התקופה שלנו, תקופה מאוד מיוחדת. ולכן צריך להיזהר, החמצנו כמה פעמים את הפסח, שננצל עכשיו את הפסח, את המראות שקוראים עכשיו בעולם הערבי, להבין שהקדוש ברוך הוא מכין את הקרקע לאחרית הימים, וזה תלוי בנו. אם אנחנו נקבל על עצמנו להיות עבדי השם כראוי, אז בוודאי אנחנו נוכל לקרב את הגאולה, ולכן אסור להחמיץ את ההזדמנות.